שלום לכולם. אז אחרי שחיממו אותי ככה, עשו לי הופעת חימום מיוחדת, אז נעים מאוד, קוראים לי דוברה צגי. אני לא זוזי יותר מדי, זה בסדר. אני מרפאה בעיסוק בתוכנית רואים רחוק בארבע השנים האחרונות, וכמו שאפרת אמרה ככה, הגעתי אליכם היום להציג מתוך הממצאים של עבודת התזה שלי, אותה ערכתי בחוג לריפוי בעיסוק באוניברסיטת חיפה. זאת הזדמנות להגיד תודה רבה למנחות שלי, פרופסור עינת גל ודוקטור לירון למש. וזאת הזדמנות גם להגיד תודה לאפרת שנתנה לי לערוך את המחקר, אם כי אני קצת כועסת עליה ברגע זה ששם אותי במעמד הזה אחרי שני פרופסורים נכבדים, אבל אנחנו נתחשבן אחר כך. כן. אז אני ככה מתרגשת בטירוף לעמוד פה במעמד הזה. אני חושבת שיותר מכל מרגש אותי העובדה שאני מסתכלת על השורות ורואה המון פרצופים מוכרים. בשנים הראשונות בתוכנית ליוויתי בקורסים, ואני רואה פה חבר'ה שכבר סיימו קורס שליוויתי וכבר עובדים בתוכנית, וזה סגירת מעגל מדהימה בשבילכם אבל גם בשבילי. אז אני ככה אגיד שאתם מוזמנים לשאול שאלות תוך כדי, ואני מקווה שגם יישאר לנו זמן בסוף, אז תרגישו בנוח, הכל כתוב לי, אז אתם לא תבלבלו אותי. אני גם אוסיף עוד בדיחה ככה לשבור את הקרח, ואגיד שנראה לי שאני הקלה שאני מדברת בעברית, נכון? אז עצם זה שהנושא מעניין זה חשוב, אבל אני מקווה שגם יהיה לכם נחמד יותר בזכות זה. טוב, אז בעבודה הזאת התמקדתי בעצם בתפיסת זהות אוטיזם, אבל כדי שאנחנו נדבר על זה, אני חושבת שאנחנו קודם כל צריכים לדבר על מושג גדול יותר, זהות עצמית. מה זה אומר לכם? כשאתם שומעים את המושג הזה, זהות עצמית. מה אתם שומעים? מה עולה לכם? אוקיי, הכנסת הרבה דברים, זה באמת מושג כזה גדול. יש למישהו הגדרה אחרת? כן? אז אתם מכניסים פה, אם אני משלבת את שתי התשובות שלכם ביחד, יש לנו גם את החלק של מה אחרים יודעים עליי, מה הם יודעים שההשקפות שלי, במה הם יודעים שאני טוב, מה הם יודעים שאולי הנטייה המינית שלי, אבל גם מה אני יודע על עצמי, מה אני חושב על עצמי ומה אני מחזיק על עצמי. ובאמת שאנחנו מסתכלים על זהות עצמית, אז אנחנו מדברים על איזושהי הגדרה עצמית, זאת אומרת, כל מה שפיתחתי על עצמי ממאפיינים אישיים, מתפקידים שאני ממלא בחיים שלי, המראה שלי, הערכים שאמא ואבא ככה החדירו בי, היעדים שיש לי בחיים, חוויות העבר שלי, כל הדברים האלה בעצם מעוצבים על ידי כל אחד מאיתנו, עם איזשהו מסע ומתן שאנחנו עושים עם החברה שנמצאת מסביבנו. לכן זה בדיוק התשובה שלכם ביחד, הגם וגם הזה. אנחנו רואים שהזהות מתפתחת לאורך גיל ההתבגרות, והתהליך של ההתפתחות יכול להימשך אפילו מעבר אל תוך שנות ה-20. וכשאנחנו מסתכלים על זהות עצמית, אנחנו בעצם רואים שכשהיא מבוססת וככה שלמה, היא עוזרת לאדם לעסוק בהתנהגות שהיא מכוונת מטרה, היא מבוססת והיא אוטונומית, והיא גם משפיעה על הבחירות שלו, היא קשורה באופן הדוק גם לרווחה האישית שלו, לאיך הוא מרגיש בחיים. הזהות העצמית מוגדרת מתוך השילוב בין איך שאני מרגישה, האינדיבידואליות שלי שאני עומדת בפני עצמי, אבל גם ההשתייכות שלי לאיזושהי קבוצה חברתית. אני לא נמצאת לבד בעולם. כשאנחנו מתמקדים בבוגרים שמאובחנים עם מגבלות נוירו-התפתחותיות, אוטיזם במקרה שלנו, יש חשיבות גבוהה להבנה של ההבחנה ביחס לזהות העצמית. אנחנו מבינים שכשיש איזושהי הבחנה שמלווה אותי, לא משנה אם זה מגיל צעיר או גיל בוגר יותר, היא בהכרח משפיעה באיזשהו אופן על מי שאני ועל איך שאני תופס את עצמי ועל איך שאני נוהג. אנחנו מבינים שההעלאה של הנושא הזה למודעות יכולה לסייע לאדם להכיר את עצמו יותר טוב וגם להוביל לחקירה עצמאית של התכנים האלה. הוא לא צריך שיעשו את זה בשבילו. מחקר בנוגע להתפתחות של הזהות של האדם, תוך התמודדות עם כל מיני מצבים בריאותיים, כבר נערך בעבר, זה לא נושא חדש, אבל הוא לא נחקר כמעט בכל מה שנוגע למצבים בריאותיים שהם כרוניים, שהם מתמשכים. כשאנחנו מסתכלים על הבוגרים שלנו, שיושבים פה איתנו בקהל,
אנחנו רואים שאתם חווים מגוון של קשיים שקשורים לנושא החברתי, לנושא התקשורתי, ובקצת מחקר שכן עשו בתחום הזה הבינו שזה משהו שיכול להפריע להתפתחות של הזהות העצמית ולהפוך אותה בעצם למורכבת יותר. זה לא שאין כמובן זהות, הדרך לשם יכולה להיות קצת יותר קשה. ניסו לחפש כל מיני סיבות למה זה קורה. אחד מהדברים שככה משערים שזה קשור לכל הנושא של זיכרון אוטוביוגרפי, בעצימות יותר גבוהה באוכלוסייה של בוגרים על הרצף האוטיסטי יש יותר קושי בזיכרון אוטוביוגרפי, שזה אומר שבעצם אני חווה איזושהי חוויה ואני רוצה ככה לתת משמעות לזיכרונות, אני צובר ידע על עצמי מתוך חוויות שאני עובר בחיים, וזה משהו שאתם נותנים לו פרשנות טיפה אחרת במקרים מסוימים, ולכן יש שם איזשהו קושי. עוד סיבות שמצאו להתפתחות מורכבת יותר של הזהות העצמית זה הערכה עצמית נמוכה, שהרבה מכם לא מבינים כמה אתם שווים ולא מבינים כמה אתם מדהימים, ואתם באופן משמעותי מעריכים את עצמכם פחות בהשוואה לקבוצת הביקורת של אנשים שלא מאובחנים. ובהקשר הזה חשוב להגיד ככה שאלה שדווקא מזדהים עם ההבחנה ואלה שנמצאים בקבוצת שווים שהיא אמיתית, בדרך כלל הם גם מעריכים את עצמם יותר, ככה לפי מחקרים שעשו בנושא. והדבר האחרון שהרבה פעמים קורה זה שלהרבה יש קושי להשלים עם ההבחנה, לשתף על ההבחנה. זה יכול לקרות בגלל איזשהו חשש מסטיגמה שיש בחברה, או חשש שאם ידעו שאני על הרצף אז ייתנו לי רחמים. ואנחנו פוגשים הרבה מהבוגרים שלנו, ולא רק מהבוגרים שלנו, גם בוגרים ברחבי העולם, שמתארים שהם עושים איזשהו מחקר, הם ממש מסתכלים על הסביבה שלהם וחוקרים ומנסים להבין איך אני יכול להשתלב. ולצערי הרב, הרבה פעמים עושים את המחקר הזה דרך הסתכלות על אנשים שלא מאובחנים, מה שמגדירים אותנו נוירוטיפיקלים. זה תמיד מרגיש לי שאנחנו חייזרים כאלה שמגדירים אותנו בשם אחר. וכשהם מסתכלים במחקר הזה, הם מנסים להבין איזה התנהגויות שהן נוירוטיפיקליות וכדאי לחכות אותן, כמו למשל לחייך או ליצור קשר עין, ואיזה התנהגויות דווקא כדאי לי לא להמשיך ולעשות, כמו שאנחנו רואים בגילאים הצעירים יותר שהולכים על קצות האצבעות, או יש הקולליה, חזרה למילים או לסוף המשפט. וכל זה בשביל לנסות להציג איזושהי חזית שהיא מקובלת, חברתית, פחות או יותר. הסיטואציה הזאת שבה אם אני בעצם מסתכל על הסביבה ואני יכול קצת לחכות את הדברים שקורים מסביבי וקצת להצניע דברים אחרים, הופכת בעצם את ההבחנה בשביל חלקם למצב שהוא בלתי נראה. זאת אומרת, משהו שמעלה בכלל את השאלה, אני צריך בכלל לשתף שאני מאובחן? ואם אני משתף, אז את מי אני משתף? מתי אני עושה את זה? איך אני עושה את זה? וידוע לנו בעצם מספרות שנחקרה בנושא הזה, שהסתרה ודיכוי של ההבחנה הם בעלי השפעה שלילית מכרעת על התפתחות העצמית וגיבוש הזהות של האדם. אז יש לנו פה מגוון של סיבות למה התפתחות הזהות היא ככה הופכת להיות מורכבת יותר ויותר. בשנים האחרונות טבעו מושג שנקרא זהות מחלה, illness identity. המושג הזה בעצם כולל תחתיו את התפקידים ואת העמדות שאנשים פיתחו לגבי עצמם בהקשר למחלה שאיתה הם מתמודדים. המושג נטבע בניסיון להבין למה אנשים מסוימים חווים איזה שהם קשיים בהתמודדות היומיומית, בעוד שאחרים מצליחים להתמודד עם אתגרים שהמחלה שלהם מעלה. הנושא נחקר בשנים האחרונות בקרב מתבגרים ובוגרים עם סכרת נעורים, עם אפילפסיה, עם צליאק ועוד מגוון הבחנות אחרות, אבל עד לעריכה של המחקר הזה לא בדקו אותו בקרב בוגרים עם אוטיזם. כמובן שאוטיזם הוא לא מחלה, ולכן במחקר הזה נאלצנו למצוא מושג חדש, המצאנו מושג חדש שקראנו לו זהות אוטיזם, כדי בעצם לתאר את אותו המושג בהקשר של אנשים שמאובחנים עם אוטיזם. סביב ההתפתחות של המושג פיתחו שאלון שנקרא illness identity questionnaire. השאלון תורגם לעברית והותאם לשימוש עם האוכלוסייה הזאת. הוא כולל 25 הגדים שצריך בעצם לדרג כל הגד מ-1 עד 5 כמה אתה מסכים, והוא מתייחס לארבעה ממדים של זהות ההבחנה שעליהם אנחנו נדבר עכשיו. הממד הראשון הוא דחייה. אנחנו יכולים להסתכל ולראות בעצם את העיגול הלבן. העיגול הלבן מייצג את הזהות של האדם, את כל הזהות.
כשאנחנו מסתכלים באופן ספציפי על זהות המחלה, או במקרה הזה זהות אוטיזם, היא בעיגול הכחול. ואתם יכולים לראות שהעיגול הכחול נשאר לגמרי בחוץ. אין לו מקום כחלק מהזהות של האדם. במצב הזה בעצם האדם דוחה לחלוטין את ההבחנה שלו, היא נתפסת כאיום או כלא מקובלת על ידי האני שלו. איזושהי דוגמה להגיד מתוך השאלון, אני מסרב לראות את האוטיזם שלי כחלק ממני. הממד הבא הוא היבלות. אנחנו יכולים לראות שהעיגול הכחול תופס את כל המקום של העיגול הלבן, זו בעצם הבחנה ששולטת בזהות של האדם, היא פולשת לכל תחומי החיים שלו, ולמעשה היא לא משאירה מקום כמעט לשום דבר אחר. דוגמה להגד, האוטיזם שלי שולט בחיי. שני אלו ביחד מרכיבים את תפיסת הזהות השלילית. אנחנו משתדלים באירועים רחוק לא לדבר בחיובי שלילי, אבל תכף תראו למה שני הדברים האלה באמת נתפסים כשליליים. המימד השלישי הוא קבלה. ההבחנה היא חלק מהזהות לצד תפקידים חברתיים נוספים. האדם איננו מוצף מההבחנה. אפשר לראות שיש בעיגול מקום לעוד דברים. זה לא כל חיי. הדוגמה להגד, האוטיזם שלי הוא חלק ממני. הוא חלק? יש עוד חלקים. והממד האחרון, העשרה. ההבחנה מעשירה את תחושת העצמי, מאפשרת צמיחה. דוגמה להגד, בגלל האוטיזם שלי התפתחתי כאדם. אלו הממדים תחת תפיסת זהות חיובית. כמו שאמרתי, עד המחקר הזה לא בדקו בעצם את השאלון הזה על אוכלוסייה של אנשים על הרצף, ולכן הדוגמאות שאני אתן פה לקוחות מתוך מחקרים שנעשו על אוכלוסיות אחרות, אבל באמת במחקרים קודמים ראו שתפיסה חיובית של המחלה קשורה ליכולות חברתיות, מיומנויות התמודדות והשתתפות טובות יותר. היא עשויה לאפשר התמודדות טובה עם אתגרים שעולים מהמחלה, להוביל להתנהגויות טובות יותר של טיפול עצמי, לדאוג לעצמי, למה שאני צריך, וגם לתפקוד פסיכולוגי ופיזי טובים יותר. עם זאת, התעלמות מהחשיבות של זהות המחלה עלולה להוביל למחסומים קשים בטיפול ובשיקום. ואז אנחנו רואים ששירותים איכותיים, מבוססי ראיות, כמו למשל תעסוקה נתמכת, או משהו דומה למה שאנחנו עושים באירועים רחוק, עשויים שלא להיות מנוצלים באופן מיטבי. כשאנחנו מסתכלים על בוגרים, אנחנו מבינים שיש פה חשיבות אפילו גדולה יותר. אנחנו בעצם מדברים על שנים שמכונות הבגרות הצעירה. זה השלב של החיים שהוא בערך 18 עד 25 שנים. זה השלב שהם נמצאים אצלנו ברואים רחוק, ואז הם ממשיכים לעבוד, הם יצאו לפנסיה יום אחד, אבל בינתיים זה הגילאים המרכזיים אצלנו. שבעצם בתקופה הזאת יש שינויים דרמטיים. תחשבו על עצמכם בגיל הזה. אני רואה פה כמה אנשים מעבר לגיל 25 יושבים בקהל. זוכרים את הסיטואציה? מוכרת לכם? הרבה הרבה דברים קורים בשלב הזה. זה בעצם זמן של אפשרויות, חקירה, הזדמנויות. זה משהו שמאפשר להשתלב ולהתנהג על פי הציפיות שקיימות מאנשים בוגרים, אבל אנחנו עדיין לא אנשים בוגרים, אז המחויבויות לא כרוכות בכך. יש התנסויות בחוויות שמאפשרות למידה ובניית ידע על העצמי, דברים שבעצם יסייעו לי בעתיד להתמודד עם משימות החיים, כמו לרכוש כישורי חיים ועבודה עצמאית. עם זאת, אנחנו רואים גם בתקופה הזאת חוסר יציבות וחוסר ביטחון, שעלולים להיחשב כמלחיצים עבור חלק מהאנשים. כשאנחנו מסתכלים על בוגרים שההתפתחות שלהם נורמטיבית, אנחנו מצפים מהם לצאת באופן הדרגתי לחיים עצמאיים, במילים אחרות, צאו מהבית של ההורים, לכו תחיו את החיים שלכם. אבל כשאנחנו באמת מסתכלים על בוגרים עם אוטיזם ברחבי העולם, אנחנו רואים איזשהו פער. אנחנו רואים שהגיל הכרונולוגי הוא לא מותאם לבגרות הרגשית והתפקודית, לוקח זמן עד שמדביקים את הפער הזה, ואז הרבה פעמים יש אתגר כשרוצים לעבור לחיים עצמאיים בקהילה. כשאנחנו מסתכלים על ספרות שקשורה להשתתפות, אנחנו רואים השתתפות נמוכה בפעילויות ביחס לשאר בני הגיל, וכמו שאפרת גם ציינה, ביחס למתבגרים אחרים שיש להם הבחנות אחרות שהם של מוגבלות שכלית, של הפרעות רגשיות, של לקויות למידה. והדבר הזה קורה בשל מגוון של סיבות וגורמים, גם אישיים וגם סביבתיים. וזה חשוב להגיד בהקשר הזה, אני בכל זאת מרפא בעיסוק, אז אני צריכה ככה להכניס קצת מושגים, שהשתתפות היא חלק חיוני, בלתי נפרד מההתפתחות שלנו כבני אדם. כשאנחנו מסתכלים על השתתפות, אנחנו רוצים שהיא תהיה מותאמת לגיל שלנו, היא משתנה ככל שאנחנו גדלים. והיא חיונית לאדם כדי למצוא השפעה בעצם טובה על בריאות, על רווחה אישית ועל האיכות חיים שלו. את
אתם תכף תבינו איך כל הדברים האלה מתחברים ביחד, כי אני מדברת פה באמת גם על, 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 על זהות, גם על השתתפות, גם על איכות חיים ורווחה אישית. אז כשאנחנו מסתכלים באמת על השתתפות בתחומים שונים, אנחנו רואים שגם כשהבוגרים מגיעים לבגרות, אז המדדים של ההשתתפות נשארים יחסית נמוכים, ויש סיכון גבוה יותר בעצם שההשתתפות בעבודה ובלימודים תהיה מוגבלת אחרי שמסיימים את בית הספר התיכון, וכמו שאפרת ככה ציינה, הרבה לא בעלי תואר ראשון או לא בעלי משרה בתשלום. אני לא אחזור ככה על החלק הזה, אבל אני באמת רוצה להגיד שאנחנו רואים שזה ללא קשר לזה שיש יכולות גבוהות, מיומנויות, אפילו אלה שכן מסיימים תואר ראשון או כן מסיימים בהצטיינות את הבית ספר התיכון, לא בהכרח מצליחים אחר כך לעסוק בדברים האלה בעולם שבחוץ. וזה באמת עומד בניגוד מוחלט להיכרות שלי עם כל אחד ואחד מהחיילים שאני עצמי ליוויתי. גם כשאנחנו מסתכלים על איכות חיים ועל רווחה אישית, אנחנו מוצאים שהמדדים הם יחסית ירודים, וכשאני אומרת ירודים, אני אומרת איך אתם הבוגרים מדווחים על עצמכם, מה אתם אומרים, מה אתם חושבים על איכות החיים שלכם. אנחנו רואים שזה לא קשור ליכולות קוגניטיביות מסוימות או לאינטליגנציה, ויש כל מיני השערות למה זה ככה. יש כאלה שאומרים שזה קשור לחומרת הסימפטומים, יש כאלה שאומרים שזה קשור לתלות שנשארת בהורים ובמטפלים עד גיל מאוחר, ויש כאלה שמקשרים את זה להשתתפות כמו שדיברנו לפני רגע. אבל האמת היא שאין תשובה אחת ברורה וזה לא חד משמעי. מה שכן חד משמעי זה כמה חשוב לעבוד בדיוק על החלק הזה של המעבר לקראת חיי בגרות שהם עצמאים, וככה לשפר את האפשרויות העסוקה ולהביא לשיפור גם באיכות החיים של כולכם. אנחנו מדברים על שילוב כזכות שהיא טבעית ובסיסית, מגיעה לכולנו, והיא תומנת בחובה גם תועלת עבור האדם שמשתלב, אבל גם עבור הקהילה שמשלבת אותו. כשאנחנו מסתכלים על בוגרים עם אוטיזם במדינת ישראל, עד לאחרונה היה להם פטור משירות צבאי, בדומה לשאר בני גילם, ומרביתם עד היום לא זוכים לקבל שירותי מעבר מתאימים בסיום ההשתתפות במסגרות חינוך שונות, וכתוצאה מכך באמת הרבה נשארים ללא מסגרת. יש כל מיני תוכניות שקמות במטרה לתמוך במציאת עבודה ובשמירה עליה, ויש עדויות לכך שזה באמת מסייע. זו המטרה של רואים רחוק. ובעצם בעבודה הזאת רציתי להתמקד בשלב מאוד ספציפי בתוכנית, שהוא שלב של קורס ההכשרה שנערך בתחילת הדרך. כשאנחנו מסתכלים על קורס ההכשרה, אנחנו בעצם רואים שיש הרבה תכנים שעוסקים בין היתר בשיח על מאפייני האוטיזם, החוויה האישית של האדם כאוטיסט, התמודדות עם חשיפת ההבחנה וגם השלכותיה. יש התערבויות פרטניות גם וקבוצתיות לקידום מיומנויות תקשורת והעצמאות של המשתתפים. אני רוצה להגיד בנימה האישית שלי, שכמרפאה בעיסוק צעירה, להיכנס לקבוצת תעודת זהות, מדברים עם אפרת למי שוותיק פה שינו את השם, שזו הקבוצה שבעצם עוסקת בצורה מרוכזת יותר כל שבוע בנושא של ההבחנה. זה היה מבחינתי להיכנס לקודש הקודשים של הקורס. אני נכנסת לחדר שמלא בבוגרים שיש להם כל כך הרבה מה להגיד וכל כך הרבה מה לשתף, ואני מבינה שחלקם אני יכולה ממש לחלק את זה לאלו שמבועלים מהסיטואציה ורואים באמת את החדר הזה כאיזשהו חדר מראות שמאוד לא פשוט להם, לעומת החלק השני שדווקא שמח על ההזדמנות סוף סוף לדבר על הנושא הזה, סוף סוף יש לי לגיטימציה, שבשביל חלקם אין את הלגיטימציה הזאת, לא לדבר על ההבחנה בבית, לא לדבר עם חברים, ואפילו עם עצמי בחדרי חדרים לפעמים זה קשה לעשות את השיח הזה. הקורס הוא באמת פותח דלת להשתתפות ושירות משמעותי בצבא, כמו גם להשתייכות לקבוצת שווים אמיתית, ואנחנו מקווים שבתורם הדברים האלה גם ישליחו לטובה על איכות חיים ועל השתתפות. בגלל שהקורס הוא בשביל חלק מהמשתתפים פעם ראשונה בחיים שהם חלק מקבוצת השווים, או פעם ראשונה שהם לכל הפחות מתעסקים בנושא הזה של ההבחנה ובמשמעויות שלה, זה עניין אותי לבדוק את הנושא של תפיסת הזהות דווקא בשלב הזה, בהשוואה לשאר שלבי התוכנית. אז התמקדתי במחקר שלי בשלוש שאלות. הראשונה זה, האם יש הבדלים בין תחילת הקורס לבין סוף הקורס במדדים השונים שהזכרתי? השאלה השנייה זה, האם יש קשר בין המדדים האלה? כי כל הזמן הזה עכשיו חפרתי לכם על תפיסת זהות ועל השתתפות ואיכות חיים ואיך הכל הולך קדימה ואחורה וקשור אחד לשני. אז רציתי לראות אם זה באמת נכון. ובסוף, האם אני יכולה לראות בתפיסת זהות אוטיזם בתחילת הקורס כמשהו שינבא את המדדים האלה בסיום הקורס?
אז במחקר השתתפו בסך הכל 42 מחניכי שני קורסים בתוכנית. כמובן שהוסברה להם מטרת המחקר והובר להם שההשתתפות היא התנדבותית והיא לא משפיעה על השתתפותם בתוכנית. הם התבקשו להשיב על אותם, על אודות מספר שאלונים עם תחילת הקורס ובסיומו, והיה שאלון אחד עבור כל מדד, כמו שאתם יכולים לראות פה. כמובן שכל השאלונים תקפים ומאמנים ונמצאו ככה מתאימים לשימוש בקרב האוכלוסייה הזו. נעבור לתוצאות. יש לכם ניחושים? היו הבדלים? היו קשרים? מה אתם אומרים? מה היו? אוקיי. בואו נראה. אז קודם כל אני אגיד לפני שאני אכנס באמת לתוצאות עצמם, שאומנם זה לא הייתה מטרת מחקר רשמית, אבל בגלל שזה תחום מחקר שהוא כל כך חדש, שטרם נבדק באופן הזה באוכלוסייה הזאת, אז יש משמעות גדולה לכל פרט מידע שהצלחנו להשיג, והיה לנו חשוב בכלל להבין איך באופן כללי אתם תופסים את ההבחנה. אז הדבר המאוד משמח להגיד זה שבאופן כללי המשתתפים דיווחו על יותר תחושות חיוביות בנוגע להבחנה, ביחס לתחושות שהן שליליות, כלומר מרבית המשתתפים דיווחו שהם מקבלים את ההבחנה ואפילו חשים מועצמים על ידה, וזה חדשות טובות בהתחשב בכל מה שסיפרתי לכם על ההשלכות של תפיסה שלילית. מבחינת הבדלים, אז תפיסת זהות אוטיזם לא השתנתה בעקבות השתתפות בקורס, ולאור העובדה שהיא הייתה יחסית חיובית כבר בהתחלה, זה לא כזה מפתיע. אפשר להניח שהתחושות החיוביות שהמשתתפים דיווחו עליהם כבר בתחילת הקורס, נרים לעצמנו פה, נבעו מעצם הקבלה לתוכנית, כי בכל זאת התוכנית מעניקה הזדמנות לשילוב אמיתי, היא מדגישה את היתרונות שבהבחנה, והיא מהווה גורם לגאווה, בטח אחרי מסכת העינויים שאתם לעתים עוברים במיונים לתוכנית שעורכים זמן רב בשביל חלקכם. גם בכל התחום של השתתפות ורווחה אישית לא נמצאו הבדלים. באיכות חיים נמצא הבדל בקריטריון אחד בלבד, שהוא עצמאות, וזו מטרה שאנחנו עמלים עליה רבות במהלך תקופת הקורס, לכן כל המרפאות בעיסוק בקהל יכולות לעשות לעצמן ככה. הגיוני שימצא שינוי שם. אנחנו מניחים שלא נמצא שינוי בשאר המדדים, מכיוון שבכל זאת מדובר בתחומים שהם מאוד מאוד מורכבים. לא ציינתי את זה למי שלא יודע, אבל הקורס עורך בסך הכל 3 חודשים, וכדי לראות הבדל מובהק סטטיסטי בנושאים שכאלה, צריך התערבות שהיא כנראה ממושכת יותר. אני כן אגיד, בזהירות, שראינו איזשהו שינוי לטובה, אבל זה לא היה מובהק סטטיסטי, ולכן מכאן מגיעה ההנחה שצריך עוד זמן. חשוב להגיד שההנחה הזאת גם מתבססת על המחקר שאפרת הציגה לכם קודם, שגילינו שבאמת המדדים משתפרים רק 50% לתוך השירות הצבאי. אז לא המצאנו את ההנחה הזאת. עוברים לקשרים. אז נמצאו קשרים בין כל המשתנים, זה השלב בעריכת התזה שסוף סוף נשמתי לרווחה, לא היה הבדלים, רציתי, נהייתי אדומה, ראיתי קשרים, חזרתי לנשום. בשורה התחתונה אנחנו רואים שתפיסה חיובית קשורה במדדי השתתפות, איכות חיים ורווחה אישית גבוהים יותר. אם נכנסים עמוק יותר לתוך התוצאות, אנחנו מוצאים שתפיסה שלילית קשורה בהשתתפות נמוכה בסביבות חיים שונות. לא אמרתי את זה קודם, אבל בדקנו השתתפות בסביבות של בית הספר, במקרה שלנו התאמנו את זה לקורס רואים רחוק, השתתפות בבית, בקהילה, ובכל הדברים האלה ההשתתפות הייתה נמוכה יותר כשהתפיסה של ההבחנה הייתה שלילית. בואו ננסה רגע להסביר למה זה המצב. אז ידוע באמת שחלק ממקבלי ההבחנה בגיל בוגר, אלה שלא הובחנו בגיל צעיר, חווים את זה דווקא כאיזשהו דבר חיובי. סוף סוף יש להם מבחינתם איזשהו הסבר לקשיים ארוכי שנים ואיזושהי דרך לקבל תמיכה. אחרים תופסים את ההבחנה כאיזשהו איום לעתיד ולכך שיתקלו במחסומים במהלך חייהם, ולכן זה נורא קשה להם לקבל את ההבחנה. ההצטרפות של בוגרים לתוכנית רואים רחוק כרוכה בהכרה בהבחנה, והיא באה לאחר קבלת פטור משירות צבאי. ולכן אך הגיוני לראות שיש קשר בין תפיסה שלילית והשתתפות, שעולה מתוך הצטרפותם לקורס, זה מעלה את המודעות להבחנה וזה מעורר גם קונפליקטים ורגשות שליליים עבור חלקם, וזה מובן לחלוטין. הממצאים האלו מעלים את החשיבות שיש לשיח שהוא פתוח ומקרב על ההבחנה, ובאופן כללי להתערבות בנושא הזה כבר מגיל צעיר, כדי להימנע כמה שאפשר ממצב שבו תופסים את ההבחנה באופן שהוא שלילי. עוד תוצאה מעניינת היא קשר בין תפיסה חיובית לרווחה אישית גבוהה באופן כללי ותחושת ביטחון עתידי גבוה בפרט. תסתכלו על כולנו פה בקהל, כולנו כבני אדם רוצים להרגיש בטוחים מפני פחד ולאג מהסביבה, להיות מוערכים ולקבל הכרה.
ועל כן יש חשיבות גבוהה של להרגיש חיבור לאחרים שדומים לנו בשביל שנרגיש רווחה אישית. כשאנחנו מרגישים חיבור כזה לסביבה, אז אנחנו מקבלים תחושות של קבלה ושל הבנה, שרבים מהאנשים עם אוטיזם מדווחים שהם פחות חווים כשהם נמצאים באינטראקציה עם אחרים שהם לא מאובחנים. אנחנו רוצים לשער שההצטרפות לקבוצת שווים שהיא אמיתית, כמו שנעשית בתוכנית, היא זאת שתורמת לתפיסת הזהות החיובית, ובתורה היא גם מקדמת את תחושת הביטחון של המשתתפים. לבסוף, קשרי ניבוי, אז תפיסת זהות אוטיזם שלילית בתחילת הקורס נמצאה כמנבא השתתפות נמוכה בסביבות הבית והקהילה, וגם תפיסת רווחה אישית נמוכה בסיום הקורס. זאת אומרת, אלה שתופסים את ההבחנה באופן שלילי, המדדים האלה כאן יישארו שליליים גם לאחר התערבות, וזה ממצא שעולה בקנה אחד עם הידוע בספרות על ההשלכות השליליות, כמו שכבר ציינתי. אז מה אפשר להסיק מכל זה? קודם כל, מבחינתי הדבר הכי חשוב שאני ככה מבחינתי נושאת על דגלי כחלק מהתוכנית, זה כמה חשובה נקודת מבט שלכם, על עצמכם, על החיים שלכם, ובטח ובטח על תפיסת ההבחנה שלכם. לכך מצטרפת גם החשיבות של שיח והיכרות עם ההבחנה עצמה, לחשוף אותה ולהשתתף בקבוצת שווים אמיתית, ולא להתחיל בזה בגיל 18 כשמגיעים לצבא, אלא כבר מגיל צעיר שזה יהיה משהו שמושרש בבית. ולבסוף אנחנו מבינים שאם נכיר ונחקור לעומק את זהות ההבחנה, זה יכול לשמש כמשאב שהוא חשוב בטיפול ובחינוך, כי קבלה של ההבחנה היא זאת שמסייעת בהתנהגויות של ניהול עצמי אפקטיביות, מסייעת בצריכה מיטבית של שירותים וגם בשילוב מיטבי בצבא, ובתקווה שגם אחר כך במסגרות של לימודים ועבודה.